هزة أرضية لا سمح الله إذا حصلت، أو إذا كانوا وقع صاروخ نفس التعامل. فاليوم منيح كل واحد ينتبه ويستفيد ويتعلم، لأنه ممكن الستاتيستيك هاي بتقول إنه كل 100 سنة بتحصل هزة أرضية، فإحنا بنطاقة 90 سنة ممكن يحصل لا سمح الله السنة الجاي أو بكرة وأخرى ساعة وأخرى 10 سنين أو 15 سنة. منيح كل واحد منا من الموجودين هون حتى الأهالي يسمعوا ويستفيدوا كيف التعامل في وقت هزة أرضية. منيح الكل يسمع ويستفيد. يعني تخيلوا بتصير هزة أرضية وواحد منكم مش عارف كيف يتعامل شو يساوي، ومش قادر ينقذ الأشخاص اللي عزيزين عليه، إن كان أولاد إن كان أهل إن كان إخوة إن كان إلى آخره. فحتى نتعامل في الموضوع مع الموضوع هذا بجدية كاملة، لأنه إذا إحنا بنكون حاضرين فإحنا عنا إمكانيات إنه ننقذ أرواح وحياة. إذا كان مش اللي قرايبنا وحبايبنا وإخوتنا، أهل بلدنا جميعا اللي بيعزوا علينا جميعا. فهذا التمرين اليوم بيعطينا زي يعني احنا اليوم وكأنه في مدرسة صارت هزة أرضية، ومدرسة فيها 200 طالب ومعلم ومعلمة وموظفين، المدرسة هدت لا سمح الله. هذا التمرين اليوم بحاكي هذا الموضوع. احنا ببداية الأمر كمجلس محلي وكمدراء أقسام وكمتطوعين وكأصحاب مهن، إحنا اللي رايحين نتعامل مع الموضوع في البداية. يعني ما حدا يتوقع إذا بصير لا سمح الله شيء من الشكل بأول 5 دقائق ولا عندك أنت قوات الجيش وقوات وكل الإنقاذ. من المفروض إحنا أصحاب القضية إحنا نيجي نعطي الأجوبة ونحاول نساعد أهل بلدنا أولادنا اللي هن من المفروض بحالة من الشكل، قسم منهن يكون مصاب، قسم منهن إنه تحت الأنقاض، قسم منهن ممكن يكون لا سمح الله في حالة من الشكل يكون حالات وفاة. فاليوم هاي التمرين بحاكي هذا الموضوع، ومن المفروض كلياتنا نأخذ الموضوع بجدية ونتعامل معاه بشكل جدي، لأنه ممكن يحصل في أي لحظة إشي من الشكل. احنا اسا بنبلش وكأنه صار عندنا مبنى تحطم، مبنى مدرسي، والطاقم المهني من المجلس المحلي اللي هو اول واحد اللي بيطلع على الـ على الـ على الـ على الواقع هو مهندس المجلس اللي بيعطينا معلومات شو في حرص. المعلومات هيك بعد ما طلع المهندس المعلومات بتقول كالتالي: بعد الفحص مبنى المدرسة اللي فيه 200 طالب انهار، فيه 200 طالب مع معلمين، 8 معلمات و7. اتخلوا ببنوي بتوعين بتوعين من شموز بديكار وفين رجع 3 بتوعين وتسقوا مع مبنه، 2 كشه ب1 كال هروب لونزوي بدك אותם לאחד דקת הרופא שלכו מה עושים איתם? אחד קשה, שניים קשה יש לנו, אחד קל, והרופא החליט
החליט להעביר אותם לבית חולים רמב"ם להמשך טיפול. מי רושם? הרוג, יש לנו לצערי הרב עוד הרוג. רגע, רגע, ראש הרשות. במקרה הזה צריך לטפל א' במשפחות, ב' להודיע. מי מודיע? מי הצינור שמודיע? הרוג בינתיים, הרוג בינתיים לא, לא מזוהה. איפה אנחנו שמים אותו? במקרר בספר א'. יש לנו משאית קירור פה בחנייה, אנחנו כרגע שמים אותו שם. בסדר? כרגע לא מזוהה. אתם רושמים, עדיין לא מזוהה. מרכז מידע, יש בלגן שלם, שמענו שיש פה הרוג לא מזוהה בחדר קירור. סליחה. מרכז מידע. ראש הרשות. בשלב הזה יש להודיע על גיוס מתנדבים חדשים לחיי הבחילות. התושבים מגיעים, יש לנו המולה. את צריכה להרגיע אותם, חנן, להודיע להם אנו בטיפול. ההורים מגיעים, יש המולה גדולה פה ולחץ והיסטריה. אנחנו הדוברת ודוברת של מידע לציבור, מודיעה להורים ולמשפחות שהעניין בטיפול ומנסים לעזור ולפנות את הפצועים מהשטח והעניין בטיפול. הצוות רווחה והפסיכולוגים עם המתנדבים מטפלים בעניין. מה קורה עם מערכת החינוך? ואין שפע. עוד. תמונת מצב. מכיר את זה. אנחנו בינתיים מפנים את הילדים שנמצאים. יש לי את המתנדבות שמטפלות בהם. בינתיים כל אחד שהם הפסיכולוג עם אנשי הרווחה. גם עושים רישום. אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים בחילוץ עכשיו. אבל יש בלגן שלם בבתי ספר, כל ההורים נערו לכל בתי הספר, הם חסו על הילדים שלהם, הם רוצים להוציא את הילדים שלהם. מה אתה אומר? האם אנחנו ממשיכים? לא ממשיכים? אנחנו מחכים להוראה של... החלטות. אני מחכה להוראה של ראש המועצה בקשר ללימודים בבתי הספר. בהתאם. אתה תקבל דיווח באותו מנקות, לפי החלטה של ראש הלימודים באותו היום. בהתאם להוראת ראש המועצה, הלימודים מופסקים. לאור תמונת המצב, הלימודים לא מתקיימים עד ש... כל הילדים יעזבו את בתי הספר וילכו הביתה עם ההורים שלהם. עד להודעה חדשה. עד להודעה חדשה. אתה פה לוקח החלטה שאתה לא יכול להמשיך. טוב, אני לוקח, אתה מעביר, אתה אומר... אין ידיעה מה קורה פה. יש ידיעות על הרוגים. יש ידיעות על פצועים, אין שום אינפורמציה שמועברת לתושבים. אני מבקש להפעיל את כל הכוחות של מרכז המידע בשילוב של הרווחה. אנחנו בבעיה כרגע, צריך לתת מענה. בבקשה. אנחנו לא כאילו, את מודיעה לציבור. מודעות הרגעה ותני תשובות, אני רוצה תשובות. בבקשה. סליחה. נזקתי כוחות למועצה, יש לי ישר. כוח המשטרה, הזיק, תרשמו לכם, כוח משטרה נמצא במקום, כוחות נמצאים במקום. להרגעה. תרשמו את זה בבקשה. שמירה על הסדר. שמירה על הסדר. מרכז מידע. שניים קשה. מישהו רושם? רשמנו אותם. מבין הפצועים הקל הוחרף מצבם של עוד חמישה איש. עוד חמישה והם מעבירים אותם. כן, שמות. אנחנו צריכים למשפחות להודיע. לזרוק שמות. לפי דיווח של הרופא,
وين حنا؟ קיבלנו תמונת מצב חדשה לגבי הפצועים. הפצועים קל, חלקם הפכו להיות פצועים קשה. כמה? בבקשה, דוקטור. חמש פצועים קשה. סליחה, תענה להם. תענה להם. كان عندنا بالاول بس كتبنا ثلاثه اذا يعني كان عندنا 20 20 תקחו בחשבון שהתמונת מצב השתנתה כרגע. זאת אומרת, אתם צריכים לעשות סוויש מהמצב שהיה לפני חצי שעה למצב עכשיו, מה שזה אומר יותר אנשי רווחה בחוץ. אנחנו צריכים להקים נקודה חדשה, שתקחו בחשבון שכרגע יש גם חסרי קורת גג. מה אתם עושים? בסדר? נודע לי שקיימים 20 פצועים, חמישה מהם המצב שלהם הוחמר למצב קשה. המשפחות נמצאות במצב של חרדה ורוצות לדעת מה המצב של הילדים שלהם. חבר'ה, לא שומעים. נודע לנו שיש להם 20 פצועים קל, חמישה מהם מצבם הוחמר. המשפחות נמצאות במצב של היסטריה ורוצות לברר מה קורה עם המצב של הילדים שלהם. צוות מספר 2 שהוקם, ג'יוורה, סמח ועבדאללה, מודיעים למשפחות לגבי המצב של הילדים שלהם. את הקל ניתן ליצור כבר קשר עם המשפחות ולהפנות אותם למשפחות. את המצב, אלו שנמצאים במצב קשה, 2 הופנו לטיפול בית חולים, ואנחנו נודיע למשפחה לגבי המשך ההתערבות עם הילדים שלהם ונלווה אותם במצב הקיים. יש עוד אנשים שמתקשרים לגבי ההרוג הבלתי מזוהה, עדיין אין לנו תמונה ברורה בעניין הזה. זהו. מה-20 הפצועים שנשארו 15, חמישה שחרורו הביתה. בבקשה לרשום, רווחה, מתוך. עוד פעם, מתוך ה-20, חמישה שחרורו. מתוך ה-20. הם שואלים שאלה. חמישה שחרורו הביתה. אנשים פנו למרכז המידע, הם לא מבינים את ההודעות שלך, וכרגע במרכז מידע הראשי שלנו יש פניות, הקווים קורסים, לא יודעים אנשים מה לעשות. מה התשובות שלנו? כן, יש לו עוד הודעה על המוכן. הודעתי על ערן. רק רגע. הודעתי על ערן, ויש לנו עזרת רופאים ופרמדיקים בדרך אלינו. לרשום. לאור ליבון, לאור ערן. כן, מרכז מידע. יש המולה פראית, אין, אנשים טוענים שהם לא מבינים את ההודעות שמסרת קודם, הם לא יודעים מה לעשות, מה עם הילדים שלהם, מה עם המשפחות. בין הפצועים יש אנשים שזקוקים, שהם נתמכים. אהלן לא לשמור. אהלן לציבור. חבר'ה, שקט, בבקשה. כן. אהלן לג'מהור, פי ענא נדרה לחל צוואר אללי אחנה מוג'ודין פיה. לא יכפה עליכם אנו الوضع صعب جدا. פי ענא בנית المدرسة اللي وقعت. واحنا كل الجهات المختصة بتهتم بالموضوع. عنا طلبنا مساعدة من الجيش بأجهزة ثقيلة موجودين كلهم بالأرض بأرض المدرسي. في عنا انفتح محل اللي احنا بنقول له مركز لإيواء المصابين. مشفى، في عنا مشفى بالأرض المنطقة كمان موجود. أي واحد عنده أي استفسار بخصوص الأقرباء له، أي معلومات اللي بحب يعرفها عن الوضع، يتوجه للمركز المساعدة اللي موجود في ملعب كرة القدم. في عنا كمان مركز اللي هو موجود في أرض المدرسة، قريب جدا من المدرسة. המשטרה מוסרת, המשטרה מוסרת, אנא לא להגיע למקום, לאפשר לכוחות החילוץ לטפל במקום. נטלוב מן ג'מיע א-סקן אל-אלתזאם בתעלימאת, חסב חסב תעלימאת א-שורטה, ממנוע נתוג'ה למקאן אל-מנקוב, אתה בתעמלו מערוף אל-מנדל בבועד, אלי יסמח אל קוואת אל-אסעאף תוצל למקאן. לפי שמועות, רוצים לעזור. מונטן אל-אתסאל על המרכז المركز الطوارئ على خط 106. طيب الطويل وبالطوارئ طبعا انا احنا وزعناكم حسب ال. خبرة سليخان روبين
لوين لازم كل واحد يكون في عنا مع الشؤون مع محتاج الشؤون عنا نيفين مع نيفين القسم الأسامي اللي انتدكوا إياها تروحوا كلياتكم مع نيفين في معنا بلا ميدالة سيبور مع حنان حداد وفي كمان مع شافع خوري هو للحنوق مع أبو فراس للقلب الأرض نفسها في معنا كمان راح يوصل كمان عنا 20 متنديف وصلوا 20 متنديف راح يكونوا إسا بأرض اللي فيها المصاب أرض الحداد فالكل يمشي كيف لازم يكون موجود على اساس انه نحسب التعليمات عشان نقدر نتبلل لنا بالنسبه للمرؤوسين فان 10 هاروين للاسف الشديد 10 هاروين 10 هاروين في موجودين هن بسياره التبريد في عندنا الشيخ والقوري موجودين اساس يوصلوا تعالى للاهل طبعا اكيد بيكون معهن نتيج من المشترى و في ثلاثة اليوم الزهيم اللي مش معروفين هويتهن احنا بنحاول طبعا انه نجمع شوية معلومات عنهن بالنسبة للي معروف في هويتهن اخذنا اجور من المشترى والشيخ الخوري بلغوا الاهالي واسا احنا باجراء المدفع انا خبطين كبير مولات مطعم ممخلكة ربخة سليخة ندع لنا نجابي خبري سليخة مفروض شباب وصبايا احنا تمرين جدي سمش دسر التليفون قلت هشيمون של ההרוגים על מנת להכין צוות הודעה מראה למשפחות השוטר ועלי והמנהל של השירות פסיכולוגיה עורכים ביקורים למשפחות להודיע להם לגבי האירוע הטראומטי שקרה להם לתמוך במשפחות וללוות אותם באירוע הקיים טיפול כזה נקודתי על מנת לקבוע בהתאם תוכנית שיקומית בעתיד תני לנו תמונת מצב מה קורה עם הפצועים מה כרגע הדיווחים מהמשפחות שלהם קיבלנו עוד מהרופא המטבל שקיימים שנמצאים שני פצועים אחד מהם כבר הזמינו מצוק והוא עבר לרמב"ם להמשך טיפול נוצר קשר באמצעות עובדת סוציאלית מרווה למשפחות הודיעה להם לגבי המשך ההתערבות ותלווה את המשפחות שם בנוסף השירות הפסיכולוגי קיים פגישה עם יועצות בית הספר על מנת והמחנכות על מנת להעביר להם איך להתמודד עם השאלות בהתמודדות המשפחות השאלות בחרדה של המשפחות מצב הביניים שאתה מודיע רגע, סליחה רבותיי, אני מקבל תמונת מצב ממהנדס הרשות כרגע לשלב הזה היו צירים סגורים וזה מקשה על קבלה אז בבקשה, תן לנו תמונת מצב, מה קרה? כוחות ההצלה שהזמנו מבחוץ הגיעו על מנת לאפשר לכוחות הצלה להיכנס לאתר אני מורה על פתיחת צירים שחסמנו רק למטרת מתן אפשרות אתה צריך לדבר עם משטרת ישראל אתה צריך להעביר את המוט למשטרת ישראל שהודעת שאתה פותח צירים ולאפשר לכוחות ההצלה להגיע משטרת ישראל מתבקשת לפנות את הצירים שחסמנו על מנת לאפשר כניסה של הכלים של כוחות ההצלה שלושים פצועים קל שמטופלים יאללה נהל לכאן אתה אבל צריך סליחה אל תמציא לנו כמות, יש לנו כמות שאנחנו... לא, הוא מנסה. כן? אנחנו כבר הפעלנו מתנדבים, אני כבר פרסמתי הודעה, עברנו כהודעה ל... מה זה עברנו מתנדבים? ברור, ברור, מה זה? למי? עברנו לאנשים בשטח. סליחה, אתם מפריעים לה. עברנו למתנדבים בשטח להעביר כרוזים לאנשים בכל הכפר במזכרת... אין אבל, לא, יש לנו פה טרקטורון. יש לנו טרקטורון. בבקשה, לדבר איתו. לא הבנו. אנחנו כבר עברנו... יפה. עברנו את אוגוסט מאי. מה לש... כן. ליד המילה מרכזים שם במכונית הקירור. אבל יש לחץ של המשפחות, רוצים הלוויות, מה עושים? כן, אוקיי, יש צוות שכבר מודיעה שאחראים עליה ברווחה, שמודיעים למשפחות. יש הצוות מורכב משייח וחורי, וגם המשטרה. יש קטטה עכשיו בבניין העירייה, מוסרים לי.
שכרגע רוצים לעלות והשומרים לא נותנים להם, רוצים לקבור, רוצים ספר למשטרה, ספר למשטרה, מה קרה? כן. ספר למשטרה, מה קרה? שני צוותים בדרך למקום. שני צוותים. בסדר גמור, משטרת ישראל מוסרת. גם ועדת סולחה הגיעו למקום. יפה, משטרת ישראל עם ועדת סולחה הגיעו למקום, מגיעים למקום, בסדר? כן, מה קורה איתנו? אנחנו דיווחים הכל. כן, בסדר גמור. כן? רווחה. מה קורה עם השירות הפסיכולוגי? מבקשים אנשים, יש פה כרגע להערכתי אנשים שנמצאים בתדהמה, בחרדה, מה עושים? מאחר וגם כן... חבר'ה, לא שומעים אותה. מאחר וגם בבתי ספר נמצא לנו שגם כן יש חרדה ובהילה עם התלמידים. הלו. אלו שלא זוהו, המסתרים שלא זוהו, לא ניתן להודיע למשפחות עד שקבלת נתונים ברורים מהמשטרה. טוב, רבותיי, בואו תקבלו תמונת מצב מבחינת פיקוד העורף. כרגע בזה השנייה הודיעו לי שמ"פ החילוץ נמצא פה עם הנפגמים. סליחה. כרגע מתחילים להתעסק, תיקחו בחשבון שיש לכם את גם מה שחילצנו ומה שאמורים לחלץ, לא להתבלבל. אנחנו בסרט כזה שאנחנו מקבלים תמונת מצב מדי כמה דקות, בסדר? אז אנא מכם, סכמו את הדברים עד עכשיו, אנחנו מבקש תמונת מצב, סיכום עד עכשיו ויציאה לדרך. כן? סליחה? עדכון של הרופא. רק רגע. רק רגע, אנחנו מקבלים תמונת מצב עכשיו ממרכז מידע. הוא נמצא ברובע 3. יש לנו את ההצעה, אני יכול לראות אותך בקסטרה. מה אתה עושה פה? תארגן את הכל שיראה את המקום. אני סימנתי בירוק. אני סימנתי בגול ירוק. זה המבנה, תעשה גול מסביב. עכשיו, אמרתי שהמבנה הוא בין שתי קומות. לקומת הקרקע מגיעים דרך מדרגות. מה משמש המבנה? דילגתי שלושה חדרים. בקומה ראשונה, כניסה מהכביש הראשי דרך גשר, ואיפה שהגעת, נכנסים דרך גשר, והלאה נכנסים תוך המבנה דרך רמפה, ואז נכנסים תוך המבנה. הבנייה של המבנה, הבנייה היא בנייה קונבנציונלית. קירות חוץ וקירות פנים עשויים מבלוקי בטון והתקרות הן בטון מזוין. המבנה הוא בן כ-12 שנים ומשמש בית ספר יסודי כיתות א' עד ו'. אוקיי, עד גיל 11-12. בבית ספר זה לומדים 200, במבנה הזה היו 200 אנשים. לכל דבר, מה שזה אומר, שיחידת החילוץ בפנים היא מסונכרנת איתי, ב-12:35 מתחיל הפינוי, שהפינוי הוא קדימה. תשימו לב, כולם עם פתקים עליהם, כל חייל שיוצא מפה, יש לו הגדרה. איפה הרופא? אני פה. בואו בבקשה, תהיה פה. שם אתה לא טוב. פה לידי אתה טוב. אנחנו מתעסקים עכשיו בשלב המקצועי ביותר, בסדר? שום פצוע לא מתפקשש מזה. אתה לא תמציא עכשיו כי יש פתקים. מה הוא פצוע? איך הוא פצוע? ואני רוצה רשימה שמית, מדויק. אני מבקש להגיע. קדימה. מצוין, משחקת. מצוין. כן, בבקשה. מצוין. אתה צריך לתת החלטות פה, מצוין. מעולה. אם אתה אגד, אני מבקש לרשום מספרים מדויקים
כי אותם אנחנו מסרימים. אז מור שלי, אתה רוצה לשמות הכל, נכון? אני רוצה שמות, אני רוצה לדעת מספרים. אוקיי. מור שלי, תלמידה כיתה ח', נעליים אדומים, פצועה קל. מה עשית איתה? פצועה קל, משחרר אותה הביתה. משחרר הביתה, מצוין. שמוע שמת. שם שלי יוסף שדידה. מסתמעין, איך נהון? יוסף שדידה. שדידה. תלמיד שדידה אחרת. לא נורא, קדימה, בוא נתקדם, נו. ג'ינס קרוקר כחול, קבוע, קרוע, מסף קל, משחרר אותו הביתה. עבד סבידת, עבד זבת, תלמידה שמצאו אותה בחצר, כיתה ח', מה זה נפגע? נפגע? מדמה. עזוב, זה לא בשבילך, עזוב, נפגע, אל תתייחס. פצוע בהשגחה. מה זה בהשגחה? איפה? במרפאה. יפה, לרשום. יפה, קדימה. אברהים זבת, מחנך כיתה זין, בן 42, פצוע בהכרה. חבר'ה. משחרר אותו. שוחרר לביתו. לביתו. כן. אברהים ביד, בן 30, תלמיד בכיתה ט'. גשת בשיניים, קולצה צהובה זוהרת, קשה, הונשם, ובדרך למיון רמבה. עימד שיבלי, מנהל בית הספר, בן 48 שנים, יש לו קולצה שחורה עם עניבה כחולה, ובהכרה, משחרר אותו הביתה. על הגבית, תלמידה. כיתה זין, פגיעת ראש,